שלום לכולם, שמי אילנה בניש ואני מקדמת את פרויקט דייזי בישראל. הסרטון שלהלן ידגים ניסיון לקרוא ספר אלקטרוני מתוך דפדפן פיירפוקס שמשוייך לקריאה מתוך אתר מנדלי שמאפשר התקנת תוסף בפיירפוקס לקריאה של ספרים אלקטרוניים. אני אציג את הניסיון לקרוא ספר אלקטרוני באמצעות תוכנת ג'וז, שהיא תוכנה קוראת מסך לליקויי ראייה עיוורים ולשאר אנשים שזקוקים לחיווי קולי בעבודה מול המחשב. בואו נתחיל. Shift tab, notification chevron but Shift tab, listening for audio, Zoom text 9.1 button to activate, River Pass, JAWS button, then dash, and then launch, dash, looking very good, dash, and Mozilla, dash Mozilla Firefox button, enter, then dash, and then launch, dash, looking very good, dash, and Mozilla, dash Mozilla Firefox, then dash, and then launch, dash, looking very good, dash, and Mozilla, https://navframe, visited link, عمود صفر, link post title, blank, link 1, link 2, אני יורדת באמצעות מקשי החצים. link 3, link 4, ג'וז מזהה שיש קישורים באתר אבל הוא לא מקריא אותם. link 5, link 6, link 7, shift tab 7 link, shift tab 7 link, shift tab 5 link, shift tab 5 link, link 6, shift tab 5 link, 5 link, shift tab 5 link, space, shift tab, space, shift tab 3, shift tab 3 link, shift tab 1 link, shift tab post title link, shift tab post title link, shift tab, shift tab, then dash, and then launch, heading level 1, heading level 4 left parent, looking very good, right parent, כלומר, עד שהוא יגיע למסך שמציג את הפרקים, לוקח לו כמה דקות טובות. בואו ננסה לקרוא כמה שורות מתוך הפרקים עצמם. heading level 2, and Mozilla, אני יורדת עם החץ התחתון כל הזמן. heading level 3 A Yvonne Hervey's games, heading level 3 A Marzala, heading level 4, תרגמה מצרפתית ושפה הערות, Colin, adaptable, heading level 4, עריכת דבר, heading level 4, עריכת תרגום, heading level 4, הוצאת כרמל, heading level 4, תו, quote, דלת 43092, ירושלים 914300, heading level 4, טלפון 02, dash 6540578 semicolon, שוקס 02, dash 6511650, heading level 4, דוק, quote, למד, colon, heading level 4 send mail link books at carmel.co.il, heading level 4, אינטרנט, colon, heading level 4 link www.carmel.co.il, heading level 4 2006, heading level 4, אם לשכפל, להעתיק, לצלם, להקליט, לתרגם, לאחסן במאגר ידע, לשדר או לקלוט בכל דרך או בכל אמצעי אלקטרוני, אופטי או מכני, left parent, לרבות צילום, הקלטה, אינטרנט ודואר, heading level 4, אלקטרוני, right parent, כל חלק שהוא מהחומר שבספר זה, שימוש מסחרי אחד סוג בחומר הכלול בספר זה אסור להעלת, אלא ברשות מפורסת ומכתב מעמו, quote, content frame end, toolbar with 5 buttons, space, toolbar with 5 buttons, C slash, קיטלוג, but S slash, שמור העתק, D slash, אוסף סימניה, but link graphic, הפרק הקודם, slash less that, link graphic, הפרק הבא, slash dash greater,
Enter. גם Dash. עדן להעיש Heading level 1. 0% גם Dash. עדן להעיש Heading level 1. Blank. מהמפעל לתרגום ספרות תימות Blank. מרכז הדוברות הספריות בישראל Blank. משרד המדע Blank. מינהל התרבות מינהל התרבות מינהל התרבות מינהל התרבות המחלקה לספרות מינהל התרבות המחלקה לספרות כמו שאתם יכולים לראות, מאוד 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 קשה לקרוא ספר אלקטרוני בצורה כזאת. מאוד קשה לנווט בין פרקים כדי להגיע לקריאה של תוכן מסוים. צריך לעבור כמעט את כל רכיבי המסך, והתהליך מאוד מאוד מסורבל ובכל אופן לא אפקטיבי למשתמשי תוכנות קוראות מסך. אני כן אציין שהתוכנה הזו היא כן נגישה לליקויי ראייה, מכיוון שהיא מאפשרת הצגה די ברורה של הטקסט. Shift tab. Shift tab. Shift tab. מינהל התרבות מינהל Space. Shift tab. Shift tab. ובאיזשהו שלב גם כל הסיפור הזה נתקע והוא לא, המחלקה לספרות הוא לא ממשיך להקריא את רכיבי המסך ואת הפרקים שאפשרו לי להוריד בחינם מהאתר. עד כאן להפעם, להתראות בפעם הבאה. Alt F4.